נושא העינויים הוא נושא שנמצא בצל, לא יודעים עליו הרבה, נושא שקוף, אבל זה נושא שמעסיק את הוועד הציבורי נגד עינויים, ואת עורכת הדין טל שטיינר עומדת בראש הארגון הזה, אז בואי תסבירי קצת על הוועד שלכם, זה נקרא ועד, זה מעניין למה אתם קוראים לעצמכם ועד, והנושא הזה הכל כך כואב של עינויים, נראה כאילו זה לא קיים, אבל זה קיים וכנראה בהיקפים שאנחנו לא מתארים לעצמנו. בהחלט. אז הוועד הציבורי נגד עינויים מישראל הוקם ב-1990, ממש עם פרוץ האינתיפאדה הראשונה, והוא הוקם בגלל שהמייסדת של הוועד, חנה פרידמן, שהייתה אז מתנדבת באגודה לזכויות האזרח, שהייתה בעצמו ארגון בתחילת דרכו, נחשפה ליותר ויותר תיקים של פלסטינים שעברו עינויים קשים, פיזיים, על ידי חוקרי שבק במהלך פיקוי האינתיפאדה הראשונה. והתחושה הייתה שאין מה לעשות לגבי התיקים האלה, אין להם מענה, אי אפשר בכלל לטפל בהם, וכאן הרגישה שלא, שזה דבר שהוא ראוי וצריך שניתן עליו את הדעת ונאבק בו. אז ב-1990 הוקם הוועד נגד עינויים, יחד עם מי שלימים הפכו להיות ממובילי המאבק למען שפת אדם בישראל, אביגדור פלדמן, לאה צמל ואחרים. ומאז ועד היום הוועד נאבק בעינויים בכל מקום שהם מתרחשים, גם בחדרי החקירות של שבק, אבל גם במקומות אחרים, גם בחדרי חקירות של המשטרה, במהלך מעצרים, גם בבתי הסוהר. עכשיו, ב-1999 הוועד השיג את ההישג הגדול והחשוב שלו, שמוכר לכולם כבג"ץ העינויים, או בג"ץ הפצצה המתקתקת, שכל סטודנט במשפטים לומד עד היום, ובג"ץ באמת קבע שם שעינויים הם אסורים באיסור מוחלט בישראל, כפי שראוי, כי ישראל גם חתומה לאמנה הבינלאומית נגד עינויים. הוא גם קבע שורה של שיטות עינויים שהיו בשימוש מאוד נפוץ בשב"כ באותה תקופה, כדברים שהם אסורים באופן מוחלט. לכאורה ניצחון גדול, אבל בג"ץ השאיר איזשהו פרצה בפסק הדין שלו, איזשהו לופהול משפטי, שאיתו אנחנו מתמודדים עד היום. והפרצה הזאת נקראת הפצצה המתקתקת, או הגנת הצורך, בשפה משפטית יותר. ושם בג"ץ בעצם קבע שבמקרה של פצצה מתקתקת, יש לי יסוד, לי חוקר השב"כ יש יסוד להאמין, שאדם שמולי יודע על פיגוע טרור שעומד להתרחש בכל רגע, אסור לי אמנם לענות אותו, אבל אם בדיעבד אני עמד לדין על זה שהשתמשתי באמצעים מיוחדים, משהו שבג"ץ אומר שלא עולה כדי עינויים, אבל אולי מגיע קרוב, יש ליועץ המשפטי לממשלה סמכות שלא להעמיד אותי לדין. כי עמדה לי הגנת הצורך, ההגנה של הפצצה המתקתקת, הצורך שלי כסוכן לסכל פיגוע טרור. עד כאן אפשר להגיד טוב ויפה, למרות ששוב זו לא דוקטרינה מקובלת בעולם בכלל, אבל הבעיה היא, והסיבה שהוועד קיים גם 20 שנה אחרי הפסיקה היפה הזאת, זה שהדוקטרינה של הפצצה המתקתקת או הגנת הצורך הפכה למעשה לכסות או לחסות, שבחסותה עינויים ממשיכים להתקיים עד היום, וגם היום הוועד נגד עינויים מתעד עשרות מקרים של עינויים בשנה, בעיקר על ידי חוקרי השב"כ, אבל לא רק, הוא מגיש בין 10-15 תלונות מדי שנה, והנתון המזעזע שמולו אנחנו מתמודדים, הוא שכל התלונות האלה נדחות על הסף. 1,400 תלונות הוגשו למשרד המשפטים עד היום, ומתוכן 0 כתבי אישום, ורק ב3 מקרים בכלל נוהלה חקירה פלילית. כלומר, רוב התלונות נדחות על הסף בלי חקירה בכלל. זאת אומרת שאומרים, אין מקום לתביעה הזאת, זה נעשה כי זה פצצה מתקתקת, יש הרבה סיפורים. אגב, את חושבת שיש מדינות אחרות שעושות את זה בצורה עדינה יותר? או מתשאלות? אני חושב שזה מוסר עולמי שאימץ שמותר לענות בני אדם. אני אומר את זה בעצב רב. ממש לא. זה שני דברים. קודם כל, ישראל היא כנראה לא המדינה היחידה שמשתמשת בעינויים, אבל היא המדינה היחידה שגם משתמשת בעינויים וגם מנסה להצדיק אותם. יש והיו מקרים של עינויים, אנחנו זוכרים למשל את המקרים מגואנטנמו, את המקרים מאבו גרייב בעיראק ומקרים נוספים. אבל מה שקרה בשאר העולם הוא שני דברים. או שמדינות תפסו את עצמם והתחילו לשנות את שיטות החקירה שלהם, ויש מסמך מאוד מעניין של ה-CIA שמדבר על זה שחקירה בעינויים היא חקירה לא חכמה, לא יעילה, לא מוצלחת מבחינה מודיעינית וממליץ על שיטות אחרות,
ואחרי שמסמכי גואנטנמו יצאו, הקהילה המודיעינית נזעקה נגד המצב הזה ואמרה חייבים לשנות את שיטות החקירה. ראינו מקרים דומים גם בצרפת אחרי אלג'יריה, גם בבריטניה אחרי אפגניסטן. זאת אומרת, מדינות הולכות ומתרחקות מינויים ובכל אופן לא מנסות להצדיק אותם, אבל בישראל יש איזה ניסיון לרבע את המעגל, גם להשתמש בעינויים וגם לטעון בכל מיני פרדיגמות משפטיות משכנעות יותר או פחות שהדבר הזה הוא בעצם מוצדק, וזהו המצב שאנחנו נאבקים נגדו. כן, אני העליתי את זה כי יש לי ספק שבעולם הלכו, כי יכול להיות שהם למדו להסתיר את זה טוב יותר, אבל בואו לא נדבר, אנחנו לא נדבר על העולם, נדבר על עצמנו. כמו שאומרים, אל תחפש את הדוגמאות בעולם, בואו נראה איך אנחנו משפרים את עצמנו. ובאמת אומר לך מישהו שחוקר, איך את רוצה שאני יוציא ממנו את המידע? ואת אומרת, יש שיטות, תקרא דוחות של ה-CIA ותלמד איך לעשות את זה. היו כל מיני ניסיונות, ובכל מקרה זה בתחום האפל, ויש פה שאלות מוסריות שאנחנו צריכים באמת לחשוב ולהציף אותן. האמת שמה שהייתי אומרת לאותו חוקר זה אל תלך עד המסמכים של ה-CIA, למרות שזו סוכנות שאולי כדאי ללמוד ממנה דבר או שתיים. מה שהייתי אומרת זה תראה מה עשו פה בישראל. לפני 10 שנים השתולל ברחובות ישראל טרור על רקע פלילי, מאבקי כנופיות נוראים בין כל מיני מאפיות, בעצם קבוצות פשע מאורגן, שהן דומות לארגוני טרור בהרבה דברים, הן היררכיות, הן סודיות, הן חיות מחוץ לחוק. אנשים שנעצרים יודעים שאם הם מסרו מידע על מי ששלח אותם, לא היו להם חיים, זאת אומרת, יש להם תמריץ מאוד מאוד גבוה לא לפתוח את הפה, ועדיין הצליחו לרסק את ארגוני הפשיעה האלה עד היסוד בישראל. עכשיו, אתה יודע ואני יודעת שנגד אמיר מולנר ונגד זאב רוזנשטיין לא השתמשו בעינויים, אבל מצאו דרכים להפיל אותם ולהשיג את המידע הזה, וזה אומר שהדבר הזה הוא לא רק שהוא אפשרי, הוא גם חכם יותר. ויותר מזה, אני אגיד לך שאנחנו יודעים היום להגיד שחקירה תחת עינויים היא מובילה להודאות שווא. עורכת הדין טל שטיינר, את אומרת שהשב"כ וכל האחרים יכולים ללמוד מהחברים שלהם במשטרה, כי הדוגמה הטובה זה איך נאבקו בארגוני הפשע בלי עינויים. נכון, הדברים האלה קרו, היו הצלחות מדהימות בחדירה לארגוני פשיעה מאורגנת וריסוק שלהם עד הראשים הגבוהים ביותר שלהם, בלי שימוש בעינויים, וזה מוכיח שזה ייתכן ושזה אפשרי. ואני אגיד גם יותר מזה, המחשבה שתחת עינויים אתה תגיע למידע הנכון ביותר מוטעית, ואנחנו יודעים שאדם תחת עינויים יודע בכל דבר שיגידו לו רק כדי להפסיק את העינויים האלה, זה קריטי במיוחד כשאתה בלחץ זמן. אנחנו יודעים שעינויים גורמים לעוד רדיקליזציה, אדם שעבר עינויים, גם אם קודם אולי האויב המר שלך, עכשיו הוא הפך להיות האויב המר שלך ושל מדינת ישראל, זאת אומרת, אתה יוצר פה עוד קיצוניות ועוד טרור. אבל יותר מזה, אני רוצה להגיד, תסתכלו על המציאות. בפועל, אנחנו רואים תיקים שלכאורה נטען שזו פצצה מתקתקת ואדם נורא מסוכן, ובסוף, במה מאשימים אותו? בחברות באיזו התאחדות סטודנטים בלתי חוקית בגדה. ברגע של המדינה ניתן הכוח והרשאה להשתמש בעינויים באמתלה של פצצה מתקתקת, אין אפוטרופוס לעריות. הדבר הזה הולך ומנצלים אותו לרעה שוב ושוב ושוב, ומקום שאנחנו ראינו את זה בצורה מאוד חדה, ממש השנה, היה במקרה של אמירם בן אוליאל. במקרה הזה דווקא אדם יהודי, לא פלסטיני, קיצוני ימני, שהוא שם והורשע ברצח של בני משפחת דוואב שבכפר דומא בגדה המערבית, רצח מזעזע, הצתה של משפחה בשנתה. אמירם בן אוליאל נתפס כחשוד העיקרי בפרשה הזאת, הוא נחקר במשך שבועיים ולא הודה, הוא עבר חקירה בעינויים, ואחרי 48 שעות של חקירה בעינויים יש איזו הודעה, וכל התיק וכל הרשעה מתבססת על אותה הודעה שהוא נתן תחת עינויים. החשש שלכם שההודעה הושגה וזה לא האיש, יכול להיות, או מתעורר ספק שזה לא האיש. אנחנו אומרים שבכל מצב שאדם מורשע על סמך הודעה שנגבתה בעינויים, אף אחד לא יכול לדעת אם זה האיש או לא. העינויים משבשים את כל מערכת הצדק ואת כל היכולת שלנו גם לסכל טרור וגם לחקור פשעים. עורכת הדין טל שטיינר, תודה רבה לך, ואנחנו נמשיך ונעקוב. את אומרת שמרבית התלונות שלכם מוחזרות כמו שהן נשלחו, אין הודעה.
חד משמעית, מתוך 1,400 תלונות שהוגשו עד היום למשרד המשפטים מאז 2001, אפס כתבי אישום, שלוש חקירות שהסתיימו בלא כלום. יש לנו בעיה קשה קשה של עשיית הצדק בישראל בהקשר של עינויים. תמונה עצובה מאוד למדינה שקוראת לעצמה מדינה דמוקרטית, מוסרית. חומר למחשבה, עורכת הדין טל שטיינר, מנכ"לית המרכז והוועד למניעת עינויים, הוועד הציבורי, תודה רבה לך. תודה לך, מיכל.